מקקי, יותר טעים מקקי, קקי. מה? יותר טעים מקקי, יותר טעים מקקי, יותר טעים מקקי, קקי. אורית! אורית! היי! וואו, איזה יופי שחזרת, ברוך השב. איך היה? השתזפת? היה יופי. יופי. אורית! אני בדיוק ראיתי עכשיו את הפרסומת לחטיף החדש שלנו. אוקיי. תגידי לי שזה לא מאושר. מאושר. מי אישר את זה? טאדאם! אורית, כשאני עזבתי לחופשה, קראו לחטיף שוקו בומבה. את שינית את השם לחטיף סביר? מודה באשמה. אני החלטתי ללכת על יושר, אמת בפרסום. בכל מבחני הטעימה, החטיף שלנו קיבל ציונים סבירים. אז אמרתי לעצמי, אוקיי, אם הוא סביר, למה שלא נגיד את זה? בוא נגיד לכולם את האמת. מי יקנה חטיף סביר? אורית, אני לא חושב שאת מבינה מה עשית. ופליז, פליז, פליז, תגידי לי שלא שחררתם את הג'ינגל הזה. שחררנו. יותר טעים מקקי? יותר טעים מקקי? מי יאכל משהו שקשור לקקי? לא, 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 לא. הוא הרבה יותר טעים מקקי. אין שום דמיון בין הטעם שלו לקקי. קקי הרבה פחות טעים. ואנחנו אומרים את זה במפורש. למה בכלל להזכיר קקי? אורית, מה רע ב... יותר טעים משוקולד? יותר טעים מאחריימה? יותר טעים מהמחשב הזה? כי מחשב לא קליט כמו קקי. אני אומרת לך שבסוף החטיף שלנו יהיה אחד עם קקי. אנשים ייכנסו לשירותים ויגידו, בונה, עכשיו מתאים לי חטיף סביר. אני מסיים לחרבן וקופץ לקנות. סביר להניח שלא. אורית, אני לא יודע מה להגיד לך. אני לא חושב שאת מעכלת את מה שאת עשית לחברה שלנו. גידי! גידי! מה? תביא לפה בבקשה ארגז קרטון ריק. אורית, אני מצטער, אבל את לא משאירה לי שום ברירה אחרת. יותר טעים מקקי, יותר טעים מקקי, יותר טעים מקקי. בוא'נה, כל הכבוד לך. זה פשוט גאוני. זה דבר מדהים, הדבקנו את כל המדינה עם הדבר הזה. והחטיף סביר מוכר בטירוף. אתה גאון, תדע לך. יותר גאון מקקי אתה. למי הארגז הזה? בשבילי. עכשיו. ותשמע, יש לי גם רעיון מעולה לקמפיין של שנאפסי המשקה. די ברור שזה הרבה יותר טעים משטינה.